כל מה שעברתי בחיים נהפך לנסיבות חיים. זה הכל. לא אכלו לי, לא שתו לי, לא סבתא שלי, לא דודה שלי, לא אמא שלי. נסיבות חיים. זה עיקרון רוחני, שאני הולך בחיים שאני לא נאבק יותר, אני לא נלחם. זה לא אומר שאני פראייר. חופשי, בהרגשה, מכל תלות, ושמח. תבנו. מה עשיתי? בניתי אח שלי. בניתי את המזל שלי. פתאום נהיית בן אדם, התחל לדבר, לשים גבולות, להגיד מה את רוצה, להגיד מה את מרגישה. הגעת לפה, מה את עושה עם זה? אתה פסיבי, אתה אקטיבי, מה אתה עושה עם זה? קודם כל רוחנית. הרוחנית השפיעה על הרגשי, ונסביר את עצמי, וזה רוחנית. השאלה מה נעשה עם זה בעתיד. עכשיו, אם לא נעשה עם זה כלום, בעוד כמה חודשים זה יתבוסס. מי שחי את התוכנית לא נופל. אין מצב כזה. אתם מבינים מה זה להפנים את זה? שזה נהיה חלק ממך.